הקשר הכימי. קשר כימי נוצר, 1. בין אטומים ליצירת מולקולה, כפי שניתן לראות כאן מולקולת מים, מורכבת מאטום חמצן ושני אטומי מימן. הקשר הכימי מחבר בין האטומים, בין אטום החמצן לבין כל אחד מאטומי המימן. קשר כימי גם נוצר בין מולקולות שלמות. כלומר, הקשר ייווצר בין שני אטומים, כל אחד ממולקולה אחרת. הקשר הכימי יכול להיות תוך מולקולרי כדי ליצור מולקולה, או בין מולקולרי כדי ליצור מבנה גדול יותר שבנוי מכמה או הרבה מולקולות. רמות אנרגיה. תזכורת, בענן האלקטרונים סביב הגרעין, האלקטרונים מסודרים בשכבות הנקראות רמות אנרגיה. בגלל כוחות הדחייה בין האלקטרונים, הרי האלקטרונים הם בעלי מטען שלילי, כל רמת אנרגיה יכולה להכיל מספר אלקטרונים מקסימלי. רמת האנרגיה הכי קרובה לגרעין יכולה להכיל עד 2 אלקטרונים. רמת האנרגיה השנייה מכילה עד 8 אלקטרונים. רמת האנרגיה השלישית מכילה גם היא עד 8 אלקטרונים במקסימום. קיימות עוד רמות אנרגיה נוספות, אבל לא נתייחס אליהן כאן. בגזים אצילים, שהם מסודרים בטור השמיני בטבלה המחזורית, כל רמות האנרגיה מלאות באלקטרונים. ניתן לראות דוגמה של גז אציל כאן באיור, ניאון, שלו 10 פרוטונים ו10 אלקטרונים. 10 אלקטרונים מסודרים על 2 רמות אנרגיה. רמת אנרגיה ראשונה מכילה 2 אלקטרונים, רמת אנרגיה השנייה מכילה 8 אלקטרונים, שזה המקסימום. גזים אצילים, בגלל שכל רמות האנרגיה שלהם מלאות באלקטרונים, הם מאוד יציבים ולא נוטים ליצור קשרים כימיים עם אטומים אחרים. כלל האוקטט. כלל האוקטט הוא הבסיס להבנת יצירת הקשרים הכימיים התוך מולקולריים, כלומר הקשרים הכימיים המחברים בין אטומים ליצירת מולקולה בודדה. כלל האוקטט, אוקטו זה 8 ביוונית עתיקה, קובע שכל אטום שואף שיהיו לו 8 אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית. לדוגמה, ניתן לראות באיור אטום כלור. לאטום כלור ניטרלי יש 17 פרוטונים בגרעין, ומסביב 17 אלקטרונים. האלקטרונים האלה מסודרים על גבי רמות האנרגיה השונות, כאשר הסידור נעשה מהבפנים לחוץ. כלומר, מהרמת אנרגיה הכי קרובה לגרעין, שיכולה להכיל עד 2 אלקטרונים, ואז כשהיא מתמלאת, הרמת האנרגיה הבאה מתמלאת ב8 אלקטרונים, ובגלל שלאטום הכלור יש 17 אלקטרונים, אז הרמה השלישית תכיל את 7 האלקטרונים הנותרים. 2 ועוד 8 ועוד 7, 17. לפי כלל האוקטט, חסר לרמת האנרגיה החיצונית אלקטרון אחד כדי להגיע ל8 אלקטרונים. אטומים שלפי כלל האוקטט חסרים להם אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית, נוטים להיקשר בקשר כימי לאטומים אחרים שגם להם חסרים אלקטרונים לפי כלל האוקטט, כדי שלכל אחד מהם יהיו 8 אלקטרונים
ברמת האנרגיה האחרונה שלהם לאחר יצירת הקשר הכימי. הם משיגים את זה באמצעות או קבלה, או מסירה, או שיתוף של אלקטרונים. האטום הכלור שאנחנו רואים על באיור היה רוצה שלאחר יצירת הקשר הכימי, רמות האלקטרונים שלו יכילו 2, 8 ו8 אלקטרונים, וכך שכל רמות האנרגיה שלו יהיו מלאות במספר המקסימלי של אלקטרונים. יוצאי דופן לחוק האוקטט, קיימים 3 יסודות שהם לא עונים על כלל האוקטט, והם יסוד המימן, ליתיום ובריליום, ואלה שואפים לשני אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית, כמו שיש לגז האציל הליום. אם נתייחס למימן, לאטום המימן הניטרלי יש פרוטון אחד בגרעין, ומכאן גם אלקטרון אחד. עכשיו, האלקטרון הזה נמצא על רמת האנרגיה הראשונה, שיכולה להכיל עד 2 אלקטרונים. כלומר, כדי להשלים את רמת האנרגיה הזו, חסר לו אלקטרון אחד. הוא ישאף לקבל אותו על ידי קשר כימי עם אטום אחר, כדי למלא את רמת האנרגיה הזו. בטבלה המחזורית, היסודות מסודרים בטורים, שנקראים משפחות כימיות. המשפחות הכימיות האלה מסודרות לפי מספר האלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית שלהם. כלומר, מספר הטור המופיע בראש כל טור מלמד על מספר האלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית של כל היסודות באותו הטור. כלומר, אם אני אסתכל על טור מספר 2, המספר 2 אומר לי שכל היסודות בטור מספר 2, לכל היסודות האלה יש 2 אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית שלהם. אותו דבר, טור מספר 7, לכל היסודות בטור מספר 7 יש 7 אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית שלהם. טור מספר 8, הטור של הגזים האציליים, לכולם יש 8 אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית, מה שמקנה להם יציבות מאוד גדולה. הסיבה שאטומים יוצרים קשרים תוך מולקולריים היא הרצון להגיע ל8 אלקטרונים ברמת האנרגיה החיצונית האחרונה שלהם, וכך להפוך ליציבים, בדיוק כמו שהגזים אצילים יציבים. אז ראינו שהקשר הכימי יכול להיות בין מולקולרי או תוך מולקולרי, ואם נתייחס לקשר הכימי התוך מולקולרי, קיימים מספר סוגים. אנחנו נלמד ונתמקד רק בשני סוגים של קשרים כימיים תוך מולקולריים, הקשר היוני והקשר הקובלנטי או קשר שיתופי. קשר יוני. מה הם מאפייני הקשר היוני? 1. הקשר היוני תמיד נוצר בין מתכות, בכתום בטבלה המחזורית כאן, לבין על מתכות, בירוק בטבלה. בקשר יוני יש תמיד מסירה וקבלה של אלקטרונים. המתכות נוטות למסור אלקטרונים ולהפוך ליונים חיוביים. העל מתכות נוטות לקבל אלקטרונים ולהפוך ליונים שליליים. קשר יוני הוא משיכה חשמלית
בין יונים חיוביים לבין יונים שליליים. הקשר היוני נוצר בשלושה שלבים. 1. אטומי מתכת מוסרים את האלקטרונים שברמת האנרגיה החיצונית שלהם לאטומי על מתכת הנמצאים בקרבתם, המקבלים את האלקטרונים כדי להשלים את רמת האנרגיה החיצונית שלהם לפי כלל האוקטט. בשלב השני, אטום המתכת הופך ליון חיובי, הרי הוא מסר אלקטרון, לכן מספר האלקטרונים קטן ממספר הפרוטונים. אטום העל מתכת הופך ליון שלילי, כי הוא מקבל אלקטרון, כך שמספר האלקטרונים הופך להיות גדול ממספר הפרוטונים. בשלב השלישי, בטבע, פלוס נמשך למינוס, כך שכל יון חיובי נצמד ליונים שליליים המקיפים אותו, וכל יון שלילי נצמד ליונים חיוביים המקיפים אותו, וכך נוצר מבנה ענק, גביש, שהוא תרכובת יונית. הקשר בין היונים החיוביים לבין היונים השליליים נוצר על ידי משיכה חשמלית ביניהם, ונקרא קשר יוני.